ברוכים הבאים לאתגר 5. אני דוד, היום נדבר על הזזות אופקיות של סינוס וקוסנית, ונראה איך להשתמש בהן בפתרון משוואות. אז קדימה, מתחילים. אני מזכיר לכם שבעבר טיפלנו במתיחות וקיבוצים אופקיים, ראינו איך זה נראה, הפעם אנחנו עוברים להזזות אופקיות ימינה. ושמאלה. נראה את המשמעות והאינטואיציה, ונראה איך משתמשים בפתרון משוואות. ובכן, נחשוב על המעגל הטריגונומטרי שלנו, ונחשוב על נקודה C שמסתובבת עליו. נסתכל על כל זה בגאוגברה. יש לנו בצד שמאל מעגל היחידה, מעגל הטריגונומטרי, ונקודה C שמסתובבת עליו. הנה היא מתחילה להסתובב, ואנחנו רואים... שהזווית שלה המשורטטת לנו רצה לאורך ציר ה-X מצד ימין. אנחנו גם יודעים שאם אנחנו נבקש מהמחשב לצר את הגובה של הנקודה C, נקבל את הגרף של סינוס, סינוס של הזווית שיוצאת הנקודה C. נוסיף לנקודה C גם נקודה D. במקרה שלנו זווית, ש... גדולה מ-C ב-50 מעלות. אם C מסתובבת כל הזמן, גם הזווית D מסתובבת כל הזמן, ומקדימה את הזווית C ב-50 מעלות. איך יראה הגרף של גובה הנקודה C? מן הסתם, מדובר בגרף של סינוס. אנחנו רואים שהוא חותך ב-180 מעלות, עולה מ-270 מעלות, חותך ב-360 אפס וכך הלאה. זה הגרף של סינוס. איך ייראה הגרף של הגובה של D? זה בעצם גרף שאמור להקדים את הגרף השחור ב-50 מעלות. בואו נסתכל על זה. הנה, הוא בדיוק מקדים, ואכן הוא נותן לי בדיוק את התמונה של סינוס, אלא מוזזת ב-50 מעלות שמאלה. אותו דבר הייתי מקבל לכל זווית אחרת. אילו הייתי מבקש, כאן כפי שאתם ראיתם ביקשתי זווית של אלפא 50 מעלות ואם הייתי מבקש זווית של 90 מעלות הייתי מקבל את אותו גרף מוקדם ב-90 מעלות. נחזור למצגת. כמו שראינו בגאוגברה, בעצם הגרף של סינוס, הגרף השחור, זז שמאלה ובצורה כזאת קיבלנו את הגרף התכלת שמסורטט פה. אם אנחנו שינינו את הדברים באלפא מעלות, הייתה הזזה של אלפא מעלות ימינה או שמאלה. ולמה רשום ערך מוחלט של אלפא ולא סתם אלפא? כי אם אלפא הוא חיובי, אז התזוזה היא שמאלה, אם אלפא הוא שלילי, התזוזה היא ימינה. נראה את זה. נסתכל קונקרטית על הגרף של סינוס של x. איך יראה לדעתכם סינוס של x ועוד 60 מעלות? אני מוסיף 60 מעלות למשתנה, אז זה אומר לי שהגרף יזוז ב-60 מעלות, אבל שמאלה. נראה איך זה, נראה ככה. זה נראה ככה. עכשיו, למה זה זוז שמאלה ולא ימינה? ראינו את זה בגיאוגברה ונעבור על זה עוד פעם. ניקח לדוגמה את הנקודה שבה זה חותך במינוס 60 מעלות. אם x הוא מינוס 60 מעלות, אני לוקח ומציב אותו פה, מינוס 60 מעלות ועוד 60 מעלות זה בדיוק 0, סינוס של 0 זה 0, כלומר זה בעצם מוביל אותי לנקודת ראשית הצירים. למעשה לקחתי את הגרף השחור והסטתי אותו ב-60 מעלות שמאלה, וככה קיבלתי את הגרף של סינוס של x ועוד 60 מעלות. אני אקח דוגמה אחרת, דווקא עם קוסינוס, ודווקא נחסרה פעם 60 מעלות. אם אני לוקח את הגרף של קוסינוס ומחסר 60 מעלות, הפעם זה דווקא יזוז ימינה. בדיוק ההפך ממה שקרה קודם. אם אני לוקח זווית של 150 מעלות, מציב אותה פה, 150 מעלות פחות 60 זה בדיוק 90 מעלות, כן, וקוסינוס של 90 מעלות זה בדיוק 0. ולכן ב-150 מעלות זה חותך את יצירה X. כלומר, החיסור של 60 מעלות מושך לי את הגרף ימינה. שימו לב, הכתיבה היא קריטית. סינוס של x ועוד 5, או סינוס של x ועוד 5, הסוגריים הכי חשובים שבעולם. פה בצד ימין, לקחתי את סינוס x והוספתי לו 5 יחידות. בעצם עשיתי הזזה אנכית כלפי מעלה של 5 יחידות. לעומת פה, סינוס של x ועוד 5. על כל ה-x עוד 5 אני עושה סינוס, וזה אומר שהייתה פה הזזה אופקית של 5 מעלות שמאלה. איך משתמשים? ניקח משוואה, נפתור אותה בתור דוגמה. בואו ניקח משוואה, סינוס של x עוד 20 מעלות שווה לחצי. כרגיל, אילו זה לא היה x עוד 20 מעלות, אלא זה היה סינוס של x שווה לחצי, היינו יודעים ככה לפתור את זה. 30 מעלות, 150 מעלות, קלי קלות, אבל סיבכו אותנו פה. שוב, לקחנו את הגרף של סינוס השחור, והסטנו אותו שמאלה, 20 מעלות. זה אומר שאם מלכתחילה ציפיתי שיהיה פתרון של 30 מעלות, הפתרון הוא מוסד שמאלה, ואכן הוא 10 מעלות. אם ציפיתי מלכתחילה לפתרון של 150 מעלות, הסטתי את זה שמאלה, ואכן הוא... 130 מעלות, כלומר אני מקבלת פתרונות שונים ממה שאני רגיל להם. באופן כללי המחזוריות נשמרת של 360 מעלות, וכן הפתרונות יוצאים 10 מעלות ועוד כ-פעמים 360 מעלות, או, 300, או 130 מעלות ועוד כ-פעמים 360 מעלות. איך פותרים את זה מבחינה אלגברית? בשיטת ההצבה. נציב במקום x ועוד 20 מעלות, t. t יהיה x ועוד 20 מעלות, ואז אני מקבל את המשוואה הפשוטה מאוד, סינוס של t שווה חצי, סינוס של t שווה לחצי, זה אומר ש-T 30 מעלות או 150 מעלות, וכמובן עם תוספות של 360 מעלות. זה ה-t, אבל שאלו אותי על x, אז אנחנו מחזירים את זה, כן? t הוא היה x ועוד 20 מעלות, כלומר x ועוד 20 מעלות הוא או... 30 מעלות או 150 מעלות, מחסרים 20 מעלות משני אגפים ומקבלים בדיוק מה שקיבלנו קודם, 10 מעלות או 130 מעלות, כל אחד מהם בתוספת של סיבובים שלמים K360 מעלות. נסכם את העניין. כאשר יש לי תוספת של אלפא לסינוס או לקוסינוס, הגרף זז הצידה. כתוצאה מזה, גם הפתרונות של משוואות זזים הצידה. אם הייתה לי תוספת חיובית, אז הגרף זז שמאלה, כמו שאני רואה פה בגרף של הסינוס. אם הייתה לי תוספת שלילית, הגרף זז ימינה, כמו שאני רואה בגרף של הקוסינוס. עד כאן, אני דוד פיילכנפלד, תודה רבה, נתראה בהמשך.